כידוע, הגמרא ביבמות אומרת שלושה סימנים באומה זו. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. רחמנים כולם יודעים. גומלי חסדים מטיבים לבריות. זה באמת ככה, כל היהודים הם כאלה. ביישנים, כלומר ענבים. זה נקרא ביישנים. מי שרוצה לדעת המבדיל, ברוך אלוהינו שברן לכבודו. מה בינינו לבין אותה אומה רשעה? איראן פרס, עושה כנס עכשיו, על מדענים. מה הם רוצים? מה הדת שלהם כביכול, הזיוף שלהם? מה המטרתם? רק להשמיד, רק להשמיד. את עצמם משמידים. אני כל פעם למלשינים, אני אומר, בכל פעם, ריבונו של עולם, אנא, תשמיד, תאבד את ממשלת איראן פרס, מנהיגי הנשיאה, במהרה בימינו. אמן. עכשיו תראו מה שהפרשה שלנו כאן, פרשה כי תצא, כמה מלמדת אותנו דברים של חסד ורחמים. ואני לפי הסדר, מה שיצא לי. לגבי יפת תואר, הרי יפת תואר, תפס אותו יצרו, ראה יפת תואר. עכשיו אז היא קנה את עולם, ואתם יודעים מה יוצא מתואר. בן סורר הוא מורה, עכשיו ככה. בשעה שהאדם לקח את יפת תואר, אנחנו עכשיו רגועים, תקף אותו יצרו. אם היו מראים לו בטלוויזיה, היום אפשר לראות בטלוויזיה את הכל. מה אם מראים לו? שיצא ממנו בן סורר ומורה, שיקח אותו בעצמו לזכור אותו. האם הוא לוקח יפת תואר? לא. שמצלח לא רוצה להגיד, אולי? לא. אז... יותר חמור מזה, בסדר? זה יעזור. אני עכשיו רציתי להגיד דבר, לא אגיד את שמו, בתנ"ך, אני אבקש, גם אתם לא תעזרו לי, בסדר, לא רוצה להגיד את השם. פלוני, עבר בתנ"ך, והתוצאה הייתה עונשים נוראים נוראים. טוב, אסור לי להוסיף בדבר הזה. עכשיו, כתבו, בואו תראו מה שכתוב. איפה התואר הזאת, נאמר עליה. והסירה את שמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואתימה ירחמים, ואחר כך תבוא אליה ועלתה, והייתה לך אישה. והיה בחווה זווה שלחת לנפשה ומכון. עכשיו, ומה שכתוב. והבאתה אל תוך ביתך. מה זה אל תוך ביתך? ועוד נאמר, וישבה בביתך. והבאתה אל תוך ביתך, וישבה בביתך. פעמיים נאמר, מה הדברים האלה? אתה אל תשים אותה באיזה חדר צדדי, יש כאילו איזה חדר צדדי, לא, אלא במרכז, בחדר הגדול שלך, איפה שאתה ישן, העיקרי, שמה תשיב יפת תואר, אל תזלזל בה. ומה היא עכשיו יושבת, שמה או קורת? ובכתה שמה, תאר שלה לבכות, את אביה ואת אמא, ירח ימים חודש שלם. כמה, מה זה ירח ימים? כמה שיעור אבלות? העיקר שיעור אבלות כמה הוא? 30. אז גם היא, אומר הרמב״ם עליו השלום, מורה הרמב״ם מורה נבוכים. הרמב״ם, אשרינו שישנו כאלה. מה אומר הרמב״ם? אסור לו לבוא עליה פעם שנייה, עד שישקוט, אבלה. ותשוך, תשוך בלשון, וחמת המלך שכחה, תשוך דאגתה, ואין למונעה מלהתאבל מלבכות, כי לאבלים יש נחת רוח כשהם בוכים, עד שתשכוחם, מוריד להם את הצער. חנתה אותה, אפשר לה עד שתלאה מן הבכי. כל השושים האלו יום מלבד הבכי. מה היא צריכה לעשות בבית? מה היא עושה בבית? לא, חוץ מהבכי. מה היא עובדת? את מי עובדת? את השם או? עבודה זרה. פירוש הדברים, אם ישאלו אתכם חידה, איפה מצאנו שאדם רשע ומצווה שישאיר אדם עובד עבודה זר ביתו? הנה, הוא לקח איפה תואר, יושב אותו בתוך הבית, לוקח פסל, אם ראיתם פעם פסל, ומשתחווה לו יום, יום, 30 יום. זה הדין. אל תפריע לה, ואל תשתל אותם שום דבר.
אם אחרי 30 יום לא רוצה להיות דת, לדת שלנו, מה אתה צריך לעשות? משילחת לנפשה ומחול אותי עם קרנה בנפש, תן לה לעשות מה שהוא רוצה, חופשית. זה היהדות, בגויה. היא לא רוצה דת היהודית, אז מחול עם קרנה בנפש. לא תתאמר בה. רשי רבה אומר, מה זה משילחת לנפשה? מה פירוש המילה נפשה? רצונה. יפה אמרת, רצונה. תן לה את רצונה, מה אישה רוצה. הוא מאכול אותי, קרנה בנפש. אני מתקדם במידת הרחמים. טוב, הדבר הזה חשוב. אתם יכולים לשאול אותי שאלה, למה אני מדבר על זה? על עמיס הרחמן. עכשיו תשמעו, לא פעם ראשונה, פלוני הוציאו אותו מבית סוהר עכשיו. מה זה? מדובר בפלוני עם זקן ופאות ועיל ארוך ודברים כאלה. והוא ידוע בתור חרדי, חרדי, חרדי. אומרים לו שייתן גט לאשתו, אשתו יושבת בצד. תן שייתן גט, לא רוצה, רוצה לסדר אותה. ומה הוא עושה? הוא מוכן להיות בבית סוהר, היה מעש גם צורה כזאת, הרב אמר לזכר אותו בדבר הזה, אותו אדם ברע, כל הזמן בורח מהמשטרה, לא יכול לתפוס אותו. עד ש... ואני כשבאו לדבר איתי, מה העצה שנתתי להם? אמרתי להם מה הוא רוצה. דובר כאן בקידושי בטעות, כי היה בו מום חמור בטעות. כן, בו. ורוצה להתגרש ממנו, על פי הדין היה אפשר בלי גט. אבל היום הדיינים מפחדים לגרש בלי גט. פחדים, קטעות, אבל פחדים. אמרתי להורים שלה, לא שמעו לי, מה הוא רוצה? דירה? תנו לו דירה. אמרו לי, אתם אותי, בכלל בסוף, בסוף צריכים לתת, לא יודע, דירה, דירה ש... וככה נפתור ממנו. הרב אמר, נתן הורה למשטרה, איפה שהוא נמצא, לקבול אותו בכבלים, להביא אותו. דובר כאן באדם, עכשיו הוא נותן שיעור באיזה מקום. כן, הוא נותן שיעור, בהקצאה נותן שיעור. יכול שעשה נדבר, נותן שיעור. אני לא יודעים לכם איפה. תפסו אותו בכבלים, הביאו אותו לביתים שביתה משפט לרעמה, וצעק עליו חירה וגביב אותו הרעמה, יזכר אותו בזה. בסוף לא עזר, עד אשר היה מבצועה. עד אשר שילמו לו דירה. אני, כשאני רואה את הדברים האלה, בא אחד אתמול עם מילה שבוע שלו, די מוקצה. הנה למשל המכשיר הזה. אדם שהזיז אותו בשבת, הנה עושה ככה. מה קרה? יכול להדליק. כן, עכשיו אל תתפס. מה קורה כאן? אבל אנשים שמים לב לדברים האלה. מטריה פתוחה, אדם עבר בה בשבת. אני, היה לי דבר כזה, אני עברתי עם מטריה פתוחה, על פי הדין אותה. אתם מה שקרה, התאספו מסביבי כל הנערים שמהשערים, רוצים לדמה. אנשים יש להם כיוון להתאפס בדברים הקטנים, דקדיקים באיכה, ומזלזל בקריאת שמה, תדעו את היסודות, האדם הזה שאשתו נשארת עיגונה ואנחנו יודעים מה עומד להיות רחמן המסכנה והוא, איפה עירת שמיים? אני הייתי מצב, תוריד את הזקן, תוריד את הפאות, תוריד את הכובע, תהיה לו דתי והכה תעשה את זה. לדעת, רחמנות, חסד ואכזריות, אכזריות רק לאיראן. פרס, ערבים, גויים, יהודי, צריך להיות רחמן. במהות, זה הסימן הטוב ביותר. בהמשך הפרשה הזו, אנחנו תראו רחמנות, אני ריכס את הכל. כי אדם שיש לו שתי נשים. יש לו בכור מהשניאה.
והמהדין לא יוכל לבקר על פי שהוא שונא אותה. מה זה שונא אותה כאן? מה שאני מבין, האדם הזה, אולי מותר להגיד לשון, אוהבת, זהו, אוהבת זו יותר, המבין, להבדיל, כמו רחל ולאה, כן? אז באופן טבעי, רוצה לבקר את בן השנואה, את הבן האהובה, אומרת לו, אתה לא תיזהר, אל תפגע בו, אף על פי, זה אחד. ההמשך של הפרשה, עמון ומואב, קרובים לנו יותר מאשר אומות העולם. קרובים לנו יותר. נלות. אפילו אחי, כל העמים, מה תגידו על עמלק? עמלק, אם ירצה להתגייר יכול? כן. ואילו עמון ומואב, לא. למה? על הדבר אשר קידמו אתכם בלחם המים. חסד! אין בהם מידת החסד, לא ראויים להיות בהיכל ישראל. לא תסגיר עבד אל אדוניו, זה רחמים. איסורי ביץ, זה רחמים. פלוני נשקק לכסף, אל תיקח ממנו, אל תנשוך אותו וריבית. כי תבוא בקרב מנעיך, פועל, אוכל, במחובר, כפי הדין ככה, ובמציאה, ובתלוש כך וכך. מצווה לשמח את אשתו שנה אחת, על יצא למלחמה. לא יחבור לחיי רכב, כי נפש הוא חובל, לעני, מסכן, אל תיקח משקום, רחיים הרכב. זהירות מלשון הרע. לא תחבול בגד אלמנה, מצוות באבילה, מצוות עוללות. שכחת עומר, מידת משקל. כל הדברים האלו ללמד אותנו את העניין של מידת הרחמים. עכשיו אני הגעתי כאן ממה שקרוב לזה, בעניין... הדבר הזה חשוב בעיני. בא אליי תלמיד חכם, היום, בבוקר. הוא נותן שיעורים בעניינים של שלום בית, בשבת. אז הוא מספר לי כך וכך. אני אגיד מה שצריך, מבלי להתייחס את השם. העניין הוא ככה. יש היום באופנה, הרבנים באופנה, יצא גם ספר על הדבר הזה. מה האופנה? שתמיד מי צודק, האישה צודקת. שמעתם או לא? זה אופנה. אני אמרתי בלשון חריפה, אם הוא טוען ספר אחד שהוא, אני רואה אותו ספר, לא תלמיד חכם. לא תלמיד חכם. יש לו מין מקופיה. אני שואל שאלה אותו, מה יהיה הדין כאשר האישה אני מדבר בעזות, נתנה סתירה לבעלה. הוא אומר, נגזר משמעי. נגזר משמעי, שתוק. יכול להיות, ברוך השם. כשם שמברכים על הטוב, ברוכים על הרע. שאני לא רואה פה סתירה אחת, אלא שתי סתירות. שלוש, עלו את זה. ברוכים על טוב, על הרע. וכן עליו, וכן עליו, וכן עליו. ארגונו שלך, אם אתה כסל, למו, כסל, למו. אתם לא למדתם, או אתם לא מבינים, מה תעשו בנושא הזה? אני שואל שאלה אחת, האם הבעל הוא בן אדם או לא? רק האישה בן אדם, והבעל לא בן אדם. שכל דבר כזה להיות. כמו שיש לאישה הרגשות, יש לה רצונות, רוצה את זה ואת זה. גם הבעל יש הרגשות, גם הוא רוצה. אז מה יחזית שתמיד הבעל הוא האשם, הוא הפושע, הוא הרע, האישה טובה, צדיק, כתמר יפרח. מה קורה כאן? הרי יש כאן שניים ששניהם צריכים לחיות. בן סורר הוא מורה בין כל הפרשיות האלה. לכאורה זה איך לך רחמנות. לכאורה. זה רחמנות. אתה מציל אותו מסופו. ואתה לא נותן לו להגיע לסופו, שזה תרובה. זה חסד שהורגים אותו לפני הזמן. זה רחמנות, זה קירה. למעשה מה שאמרת יפה אמרת, הגמרא אומר, בן סורר מלואי ולכאורה. אתה רואה, לימדה אותנו את הדבר הזה,
שאת העניין מצוות חינוך, אני רציתי לחזור על זה ממחר, אנא לדעת את זה, חוסך שבטו, שונא בנו, הנה מה שאמרת, מה שעזרת, מה זה שונא, אין לו רחמים, לא אגיד, זה מקום, יש מקום, קוראים לזה דמוקרטיה, מה זה דמוקרטיה? הבן והבת עושים מה שהם רוצים. אלה הם אכזרים, שונאים את בנם ואת בן ביתם. והבן, אם הוא בר דעת, כשיגדל וילך לבית סוהר, יתפוס את אביו, למה לא חינך אותו? חוסך שבטו, אומר הכתוב, שונא בנו. הוא השונא. מי שנותן מכות לבן, עוד מעט אני חוזר למכות. מי שנותן מכות לבן, הוא אוהב את הבן. מי שהוא מונע, חוסך, מונע, מי שלא נותן מכות לבן, הוא שונא, רע, רשע, אכזרי. ויש סיפורים כאלה וכאלה. עכשיו, אני מוכרח את... עוד מעט, עוד מעט, אתה כן את זה, אתה כן. הרב וולבין, זכר צדיק לברכה, הוא אמר, שבדורנו אנחנו לא משתמשים במכות. מדוע? משום שבדורנו הילדים מרדנים. מה זאת אומרת? אם ניתן לו מכה, הוא לא. בדור שעבר, כאשר הבן קיבל מכות, נכנע. הוא שנא את אביו, לא שנא את אביו. למה? כולם יודעים שבן שהוא מקבל מכות מאביו, זה טוב. ככה הייתה האווירה, האווירה קובעת הכל. היום, אם בן מקבל מכות מאביו, מה מפרשים את זה? הילדים, איך מפרשים את זה? אז ממילא היום לא שייך להגיד לתת, אבל מה כן? מה כן לעשות? זה לזכור את זה. בלי משמעת לא יקום, חייב, כל הדור חייב עם משמעת. יש רבי שמשון רפאל הירש, הוא אומר ככה, יסוד החינוך בספר שאומר, מלבד המשמעת, כאשר חינכת את ילדיך למשמעת, הצלחת כבר מראש בכל שטחי החינוך. אני חוזר, אולי כדי שתבינו, אני בילדותי, אתם אהבתם שוקולד, מי לא אוהב שוקולד? אבי זוכר לך, תמיד חכם, היה עשיר, יכלנו לאכול כמה שרוצים שוקולד, יכול זה היה. אבל היו מחלקים לנו, מה זוכר לך? איזה ריבוע קטן, או שתיים, אתה תקבל אחד, או עוד. עכשיו, הקפידו, מה שנתנו קיבלנו. לא קיים מה שרוצים. הדבר הזה, מה גורם, מישהו מבין טוב, גורם, כאשר הייתי ילד קטן ורציתי לאכול את כל הקופסה, את כל החדה, כל הקופסה, חפיסה כולה, מה עשה לי אבי זיכרונו לברכה? לא. אז מה למדתי כאן? למדתי לשלוט בעצמי. לא ככה? אתה רוצה כל? לא. ולא רק בדבר הזה, רציתי גלידה? לא קיבלתי. עונש, למה שעשית זה? נניח. זה לימד אותי שאני שולט בעצמי, כשאני גדל, כשאדם גדל, וכאשר תוקף אותו יצרו לעשות עבירה זו, זו, זו וזו, הוא כבר רגיל להתחנך לשלוט בעצמו, גם עכשיו לשלוט בעצמו. אבל אדם שבילדותו חונך להפקר, מה שרוצה מקבל, נדמה כשיגדל, הוא רוצה. לא תחמוד, אני לא רוצה להגיד את הכל, לא תחמוד, הדבר הזה ידוע היום, לא תחמוד, חומד את זה ואת זה ואת זה, מבחור בעל לעצמו בכל מכל כל השם רחמה עלינו. זה משמעת. אם אומר אבי שמשון פייר, כאשר חינכת את ילדיך, המשמעת הצלחת כבר מראש בכל שם, איפה כתוב הדבר הזה בתורה? כל כך מפתיע בתורה הקדושה, אני אומר לכם, מפתיע, איך שהתורה כופלת דברים, חוזרת, בוא תראו את הלשון של התורה. כי איש בן סורר,
הוא מורה. מה פירוש המילה סורר? סורר. סר מן הדרך. מה זה מורה? מורה. מה זה מורה? מורה תריס. איננו שומע. מורה זה איננו שומע. מורה כתוב איננו שומע. הנה, כן, אתה לא כפלת. כי היריס בן סורר ומורה איננו שומע בכל אביב. ביסור זה נשמע, בתל סוגו אביב. סורר ומורה איננו שומע בכלנו. על מה שיצא לי, בתור כמה פעמים, רשמתי לעצמי את הדברים האלה. בן סורר ומורה איננו שומע, מורה זה איננו שומע, זה אחד. איננו שומע, שתיים. לא ישמע עליהם, שלוש. סורר מורה עוד פעם, אחר כך, ארבע. איננו שומע בקולנו, חמש. התורה כופלת וחוזרת כל הדברים עליהם, מה יסוד כאן? לא שומע. אין משמעת. עכשיו אתם יכולים להקשות. למשל, האבא הוא לא תמיד חכם. לימד אצבלו מנהגים, נגיד, לא נכונים. אם כן, כשהוא גדל הבן, יהיה תמיד חכם, מה יהיה איתו? עכשיו מותר לו לשנות את דעתו, את המנהגים, אבל את היסוד של השליטה העצמית, למד אותה כבר. וזה יהיה לכל... היסוד בזה, משמעת, שליטה עצמית, לא הפקרות. אני בכל אופן אומר מילה אחת. הדמוקרטיה אשר הנחילה לעולם, נדמה לי ארצות הברית או צרפת, יש בזה מעלות, שיטה שיש בזה מעלות, אבל יש בחסרונות נוראים, הפקרות. אדם לא שולט בעצמו, הוא מרשה לעצמו הכל. והדברים הולכים מחמירים. אולי כאן אגיד קצת בשקט. מה יהיה עם הבעלי? ניסויים היום בדורנו, מה יהיה? מה יהיה? בדורות שעברו לא התגרשו. אין אצל הצפרדים, אין אצל הצפרדים, לא התגרשו. בידי של גיטים מסכנים לא ידעו את ההלכות. היום בידי של גיטים, אין כאן. בגיל. אז מה יהיה? אתם הרי, יש כאן צעירים, מה יהיה דור הבא? מה עומד להיות? מה עם הילדים מסכנים? איזה ילדים? הרי ילדים יהיו בני, וכן הלאה וכן הלאה. מה התיקון? השם יסלח לי, מותר לי להגיד. היה צריך להיות שהגדולי התורה שיש בארץ, שמשמרים, הם גדולים, בעלי מידות טובות, הרב שטיינמן. אני אומר הרב קובסקי, הבן של הרב דובי שקיבלתי אצלו תעודה. יש עוד כמה גדולים שאני זוכר אותם. הרב קניבסקי, הרב עובדיה, כל הגדולים ישבו על המדוכה הזאת. מה יהיה? מה יהיה דור הבא? בכל אופן אגיד את זה. תראו מה שקרה. אני בשיעור שאני נותן, היו שם הבנות של הסמינר, שמעו. דיברתי איתם איך צריך להתנהג לכלל ישראל. שתי בנות בכיתה, בסמינר. כמה המורה, יש לה שעה של חינוך, המורה. על מה דיברה? דיברה נגד הרב קוק. דיברה נגד הרב מרדכי אליהו. כמה, הבנות האלה שמעו אצל שיעורים, כמה, אחת יצאה, לא רוצה לשמוע. השנייה נשארה, אמרה, מורתי, אני באה לשמוע כאן מוסר, לא באה לשמוע פילוגים. לפלגות ראובן היום, יש קבוצות קבוצות, הקבוצה הזאת, אני עם השיטה שלי ואני חי בה, אין אצל מפלגות, לא מפלגות ולא עדות, אין אצלי, וככה כיוון אם אתם רוצים את האמת, אין עדות ממפלגות, אם אני רואה אותו בכיפה סרוגה, לא דן אותו בכיפה סרוגה, או כפי שחורה, או כובע גדול, או ככה, או ככה, כל הסיפורים האלה, דן את האדם למהותו, אם הוא יהודי, אם הוא יתגייר ודאי גם אותו דבר, גם גר, להתייחס אליו כמו כולם.
מתייחס לאדם, יש לו עד שמיים, תלמיד חכם, על פי זה אני קובע, לא על פי מפלגות, כל מיני דברים שונים. ובנו על זה בניינים, לסתור, להרוס, רחמן על יצלן. אז העניין הזה של משמעת, מה עושים בבית, לגבי ילדים? רבי נתן צבי פינקל, הסבא מסלבודקה, זכר צדיק לברכה, הבת שלו רצתה נעליים אדומות. אתם יודעים שהצבע האדום, חומדים אותו, למה האדום כן רוצים? מושך, הראיה, הרמזור, איך עשו הרמזור אדום? אדום, לא רמזור ירוק או צהוב, דברים כאלה. רצה בגלל, דווקא רצתה נעליים אדומות. אביה לא רצה, דיינו רואה, סבא מסלבודקה. לא רוצה לתת לה את הנעלים הטובות. בקיצור, בכתה. בכתה, בכתה, בכתה. הלכה לישון כשהיא בוכה. למחרת הבוקר, מה היא מוצאת? נעלי עם אדומות ליד המיטה שלה. אביה קנה לה את הנעלים הטובות. כן, מה אביה עורי דברים? למה אביה אומר לך? מה אתם שמתם למה? עכשיו. מצד אחד נתן לה לדעת, לא כל מה שאת רוצה תקבלי, אנא זה יצרה רע, לא כל מה שאת רוצה תעשה, לא לתת לו הפקר. לימד אותה את זה. מצד שני, יש לה הרצון הזה, אין עיניים אדומות. אבל קודם למדה, הלכה לישון בלי הרצון הזה לספק. יש לנו יצר הרע. במשך היום צריכים כל הזמן להילחם נגדו, להתאפק, לשמור אותו, שלא יעשה מה שהוא רוצה. אנא, אדם צריך להיות עדין נפש, לא ככה? אבל יצר הרע לא. מה זה לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע? ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. יש אנשים נוחים. היצר אומר, בוא תעשה את זה. טוב אדם, בסדר, אני מסכים. לא, תתקוטט. אתה רוצה את זה, תתקוטט, תרגיז, כמו שאתה מתרגיז מישהו. רצית מה זה? לגבי החינוך עם הילדים, זה הדבר הזה שהאבא הוא כאילו שולט על הילד, והוא כאילו קובע מה טוב לו, מה טוב. באיזה כאילו זה מגיל חינוך, או אפילו תינוק כבר... לא יש, שאלה גדולה מה שאמרת. לפי ההלכה, גיל חינוך בערך 5-6-7. ברכות תלמוד תורה, כך מובא לחינוך, על פי דין תורה, לא על פי מנהג, על פי דין תורה, מכניסים ילד בגיל 6. 6 לתלמוד תורה, לא פעם. עוד מזה, רק משחקים, גן. היום עוברים על ההלכה הזאת, מכניסים את זה מגיל... אלה לימודים ממש? על פי דין, זו ההלכה בזה. 5, 6 או 7. אז מתחיל למד אותו מקרא דין כן. אבל כאן לפני כן, רק פסוק שמע ישראל, או תורה ציון משה ברסה, או לשחק על הקץ, או לשחק איתו, גן ילדים, עוגה, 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 זה הכל. כדי שאחר כך, שאמרת, יש דברים שאפשר, מגיל קטן אפילו, דברים של סכנה, הנה חינמי. ואני מרשה לעצמי לומר גם את זה. מכה. למשל, ילד שהוא רוצה להיכנס לאש, כן? ויש שם, רוצה להכניס את ידו, תן לו מכה. או אפשר לראות לו, לקחת גפרור, ואז לצידה. דברים של סכנה, כן לעשות את זה. כן לתת את זה. אפילו שעבר. אבל אפשר, מה שמוקצה, מה שאיך מוקצה. אבל זה חוצפה. אה? חוצפה. שומע. חוצפה. חוצפה. יפה אמרת. הנה הכי נעים, גם דבר כזה, גם דבר כזה. מה אם ילד ראשון נותן להכות לאח שלו? איך אפשר לעצור את זה? אם אתם מסכימים, אני בדעה שאפשר לתת מכות קטנות לילד הקטן. מכות קטנות. שלום. לפעמים זה לא מספיק. אתם יודעים שתינוק אוהב כבוד? הוא נפגע מאוד. ידוע הדבר הזה.
לפעמים אני שומע את הבכי של תינוק, ואני מבדיל בין בכי של צעד עם בכי של נפגע כבודו. תגור בו, רב ראשי לארץ ישראל. כמה דברים אפשר להשתמד באגב חינוך, דבר שיפציע אתכם. להלך על מעשה. הגמרא בפסחים קוביות ג' אמר לו רב לאיבו ברה. הבן קראו לו איבו. רב, רב גדולה עם הוראים. רב, אפשר לקרוא לו תנהו פליג. אמר לה איבו ברה. תרחיב בך בשמעת, ולה הסתעמית, תעלי הגמירך עסקה. זה בערמית. כדאי ללמוד את הלשון בערמית. מה? תרחיב בך בשמעת, תרחתי בך, להכניס אותך בשמעת, ללמוד בישיבה, תורה. תרחיב בך בשמעת, ולה הסתעמית, לא הצליח. לכן, הלא הצלעת, תא והגמירך עסקה. בוא ואלמד אותך כיצד להיות סוחר. הוציאו אותו מהישיבה. האדם צריך להתאים את עצמו למה שהשם חנן אותו. יש אדם למשל, מה שכבר עליו, אדם שנולד במזל מדהים, שמרצלים. מי שנולד במזל מדהים, מה שעליו לעשות, ילך להיות שוחץ, מוהל ושוחץ. שאז הפבע הזה של... זה חודש ניסן, נכון? מה זה? לא, לא, לא. אני לא מתמצא את זה, אני נגדם. אבל במקום מזל מעדי, אדם... מה הקבע שלו? זהו, אדם שטבעו כזה... מה שיש כאלה שתוסס, כל... אדם שהוא תוסס, קודם כל רוח שערה. מה אתה, איזה תפקיד? ילך להיות פקיד, פקיד בתורה שכל הזמן יושב, מסכן, לא, לא תחרוש בשבילו בחמור יחדה, אפילו בעלי חיים, אסור שיהיו דשים לא דומים, שבח חמור, שור יש לו טבע אחר, חמור יש לו טבע אחר, גם כאן, אגב, בחברותה, גם בחברותות, ככה ראו להיות, כל האדם מכאן החברותה מתאימה לו, גם אישה, כמה דברים. אז עכשיו ככה, מי שהוא, כל אדם יכוון את עצמו למשהו מתאים. אבל דבר אחד לזכור, אנחנו בדורנו, הניסיונות קשים. קשים ומרים. מרים. המכשיר הזה, דיברו עליו דברים נוראים, על המכשיר הזה, מה שאמרו עליו. ודברים נכונים וצודקים, שהמכשיר הזה, לא זה, המכשיר מכשיר אחר שהוא עושה נפלאות. מה זה נפלאות? היצר הרע, מה הוא עושה? פעם היצר הרע עובד קשה. היה עמל, זה תפקידו. הפעם לא, היום לא צריך. הוא כבר מצא פטנט, השם האלה עושים את מלאכתם רמייה, והוא יושב בשקט. אז מה יעשה אדם בתורים אנחנו? איך יתמודד עם הדברים האלה? הישיבה היום מגננה. מגננה, כלומר מקום שמתגוננים מהבבול. אישה בדעתו, הוא ואשתו, עכשיו אתה יכול לצאת, אם הוא לא מתאים לישיבה, כל מקום אני אגיד לך דבר אחד, אנא לדעת את זה, לא כמו שהעולם החרדי אומר. העולם החרדי מתייחס לעבודה, למלאכה, כאילו עבודה זרה. פשוט נבלתה אומר מסילת ישרים בביתה, פשוט נבלתה בשוקה, ואת אומר גבר הרבני. פשוט נבלתה בשוקה, מה היו עושים פעם? לוקחים בהמה, מתה, סוס, חמור, מת. מה הוא עושה? מוצאים ממנו את הבשר, את העור הזה, לא הרי מסריח, בשוק עושה את זה, לא בחוץ. אבל דבר בזוד. פשוט נבלתם, תאהוב את המלאכה כתוב, ושמעת הרבון. אלא מה? זה אני מוכרח לומר. לדעת את הדבר הזה. צניעות, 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 זה יסוד היסודות. מוטב לקחת קופסת מלפפון ריקה, ולקבץ נדבות ברחובות, מאשר לעבוד, במקום שיש בעיה של ניסיון עם נשים.
אם אדם לא עובד מקום, אין ביטחון שלו יקשה, אלא הוא עלול להיקשה, הוא יכול להעמיד לעצמו שואה. אני יודע, זה לא סוף העולם, ולא רק האדם עצמו, גם אשתו. כל אברך שאשתו עובדת באיזה משרד שם וכאן, ילך לאותו מקום ויבדוק מה נעשה שם. אני אולי אסיים בעניין של תשובה במה שהתחלנו. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. מה הכוונה הרוצה בתשובה? מה גודל הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא רוצה בתשובה? הגמרא בסנהדרין אומרת, דף ק"ג, כתוב אצל מנשה, היה שם תעודה, נאמר עליו, וישמע אליו ויחתר לו. אני מדייק, אני משתדל לדבר לשניקייה. אתם יודעים מה היה, מה מנשה עשה? נחתית בני ישראל. מה? נחתית בני ישראל בעבודה זרה. לא רק את זה. הרג, שחר, את כל הנביאים. יש דברים שאתם לא יודעים. בגמרא כתוב, אני לא יכול... רציתי להגיד. דברים חמורים. כהנה וכהנה. נאמר עליו, וישמע אליו הקדוש ברוך הוא, שעשה בתשובה, ויחתר לו, ויחתר. מחתרת. זאת אומרת, הגמרא היה צריך לומר, ויעתר לו. איפה כתוב? הייתה לו לא יצפה. מלמד שעשה לו הקדוש ברוך הוא, כי אם מחתרת ברקיע. מה, אתה אומר, מה זה מחתרת? גנב, איך עושים? הגנבים, יש להם סברון לבן, ענווה יפה והכל סודר בקלות. פעם הגנב מסכן, כשהיה רוצה לגנוב, היה רואה איזה קיר, עושה חפירה בקיר, ונכנס דרכה וגובל. מה זה הדבר הזה? כלומר, גניבה הכי שפלה. כביכול, להבדיל, כביכול. הקדוש ברוך הוא עשה מחתרת ברקיעה, כדי לקבל התשובה של נשיא. מדוע? מפני מידת הדין שכתרגעה עליו ואמרה, ריבונו של עולם, מה שנאמר עליו, אתה מקבל אותו בתשובה? על פי מה מידת הדין פסקה את זה? אם ידוע לכם. למה מידת הדין כתרגעה? רוצה לצוד תשובה. יש רמב״ם, רמב״ם אומר בכל תשובה, כשאדם עובר עבר כמו פרעה, אבל עבירות קשות ומרות, הקדוש ברוך הוא מונע תשובה. מדוע? כיוון שהוא חטא הרבה מאוד, הדין, הדת, ההגינות אומרת, יעניש אותו. מנשה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. עשה המחתרת כביכול פחד ממידת הדין, הבורא, פחד ממידת הדין, כדי לקבל אותו בתשובה. ויחדו וקיבל אותו בתשובה. זה מה שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם. הרוצה בתשובה, זה הרצון, עד כדי כך הבורא רוצה מאיתנו תשובה. אנחנו אומרים עוד והשיבנו, אבינו אותך, עזירנו בתשובה שלמה לפניך. תשובה שלמה לפניך. שלמה, אני מבין. מה זה שלמה? כלומר, באמת חזר בתשובה, אבל לפניך, ודאי לפניך. למי אנחנו מתפללים? מה זה לפניך? אומר רבינו הנה גירונדי עליו השלום, יש אדם שחזר בתשובה והקדוש ברוך הוא אומר, אני מקבל אותך בתשובה. לא יענש בגין, למשל, בגן עדן, הילו זיו השכינה, אבל מה? אני לא רוצה לראות את פניך. לא, זיו השכינה זה דרגה גבוהה בעונג בעולם העליון, זיו השכינה. אומר הכל בלי אדם הזה, לא רוצה את פניך. לכן כאן אנחנו אומרים, ראש לעולם, אחזירנו בתשובה שלמה לפניך, שנהיה לפניך, לא תדחי אותנו. אחרי שחזור משפט, תשובה כל קדמות. יהיה רצון שהכל יחון אותנו, להתקרב בדרך תפרח, אנא תיתנו גם לאחרים.
מי שרוצה חסד גדול, רחמים השטענו בו, לתת לאחרים. כל אחד מאיתנו כאן יתפוס באיזה צורה שהיא, בביתו, בבית כנסת, מה שיהיה. כך ציבור, שתיים, שלוש, ארבע, לנבית אותם תורה אל השמיים. זו מצוות גדולה לסכונות. Bir hanım, bir şey var. Bir hanım, bir şey var. Bir hanım, bir şey var.